גייז, מה קורה? אז היום אנחנו נשב וננסה כל מיני מוצרים, רגע, או מלוקה, לוריאל, מייקאפ רבולושן, יש לי קצת מק. חשבתי שנעשה אשלי חופרת ומתאפרת, כי הרבה זמן לא יצא לנו לעשות סרטון כזה, ואנשים אוהבים סרטונים כאלה. אני מקבלת כל כך הרבה שאלות בזמן האחרון באינסטגרם על השרשראות שעליי, על הגילים של עליי. תחפשו באינסטגרם, N-I-A קו תחתון ג'ולרי. יש לי כמה שרשראות דקות, אם אתם רואים אותי עם שרשראות דקות וכאלה, אז זה משם. ושואלים אותי מלא על הגילים, אז אני רק אגיד, אלה הגילים שעשו לי, כאילו, שעשו לי, עוד לא החלפתי אותם, אז זה סתם הגיל של מהאקדח. זה הגיל כאן, אלה, זה הגיל שיש לי מאז שאני ילדה, ואלה הגילי יהלום שעידן קנה לי ליום הולדת, כשהייתי בת 30, והרבה פעמים שואלים אותי, מאיפה הם? אז כאילו, זה פשוט הגילי יהלום, פשוטים, אצל תכשיטן, you know? כאילו, זה מצחיק אותי, הרבה פעמים שואלים אותי, אפשר לינק לגילים שעלייך? וכאילו, תכשיטים זה משהו שבדרך כלל אין לו לינק. אם יש לינק, אני משאירה, אבל אין לינקים. כאילו, אי אפשר תייג, זה תכשיטן, you know? שיזפתי את עצמי היום בבוקר, אז אני שזופה בגוף מאוד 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 מאוד. אז בואו ננסה מייקאפ שהוא יותר מדי כאה בשבילי, ונראה אם זה יעבוד. נראה לי סבבה. אני רוצה ממש ממש לדבר היום על מה שהרבה אנשים מאוד רוצים שאני אדבר על זה, שזה הסיפור, כל הדרמה ביוטיוב העולמי. אני דיברתי על הסרטון של טאטי הראשון, סרטון ביי סיסטר, שבעצם היא הוציאה את הסרטון, ואני עדיין לגמרי עומדת מאחורי כל מה שנאמר שם, בסרטון המקורי שלי. שבגדול אמרתי שאני נוטה להאמין להרבה דברים שהיא אומרת על ג'יימס, אבל אני עדיין חושבת שגם אם זה נכון, זה לא המקום שלה להעלות סרטון כזה ליוטיוב ולשתף את הקהל בבית על כל הלכלוך שקורה בין היוטיוברים בארצות הברית. וזה עדיין הדעה שלי, אותה דעה מאז. אם מעניין אתכם לדעת את הסיפור ואתם לא יודעים, תנסו לערוץ היוטיוב של טאטי, תעקבו אחרי ג'פרי סטאר, תעקבו אחרי שיין דוסן, תעקבו אחרי כל האנשים האלה. יש מיליון ואחד ערוצים ביוטיוב שמדברים על הסיפור, על מה היה, על מי אמר מה ולמה וכו'. קודם כל, זה באמת לא מקום שלי לשפוט את האנשים כאנשים, כי אני לא מכירה אותם, ואני לא יודעת מה האמת מאחורי הסיפור, ואני לא יודעת למה כל אחד עשה את מה שהוא עשה, אבל מה שאני כן יכולה להגיד זה תחושות בטן שלי. והתחושת בטן שלי זה שאף אחד לא ממש משקר בסיפור. אני חושבת שזה באמת מקרה קלאסי שכל אחד פשוט ראה את הסיפור מהזווית שלו, ואני חושבת שבאמת אף אחד לא משקר כאן. אני חושבת שהיא באמת חשבה שג'יימס כאילו מאבד את הערכים שלו, משתנה. אני באמת מאמינה לה. אני גם מאמינה לה שהיא עכשיו בדיעבד מסתכלת אחורה, היא מבינה שג'יימס ושיין הכניסו לה כל מיני רעיונות לראש. אני לא חושבת שזה היה עד כדי כך מתוכנן, שכאילו הם תכננו את כל הדבר הזה בשביל שיהיה להם תוכן לסרטונים הדוקומנטריים שהם עשו. אני לא חושבת שזה עד כדי כך. אני כן חושבת שמתוך מקום אמיתי של קנאה של ג'פרי סטאר לג'יימס צ'רלס, שפתאום היה ממש איום אמיתי עבור ג'פרי, כי ג'יימס התחיל ממש ממש לעלות בעוקבים וכל הדברים האלה, אז כאילו יכול להיות מאגו. אני חושבת ש ג'פרי הוא באמת בן אדם שכאילו אגו זה משהו שמאוד מאוד מניע אותו, ואני חושבת שמבחינת האגו זה פשוט יטריף אותו, שיש איזה ילד שממש ממש מהר צובר מלא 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 צפיות, מלא סאבסקרייברס, וזה כאילו התחיל להטריף אותו. מהמקום העסקי עדיין היה לו אינטרס שלג'יימס צ'רלס יהיה עסק טוב, כי כמו שאנחנו יודעים, המחסן של ג'פרי סטאר מוציא את המרץ'
של ג'יימס צ'ארלס, זאת אומרת, הוא מרוויח עליו כסף. אז ככל שהוא מצליח, אז גם ג'פרי מרוויח עליו כסף. כל הסיפור הזה הזוי, ובעיקר מה שאני רוצה להגיד, זה שאנחנו לא היינו אמורים להיות שותפים לזה, וזה ממש מעצבן אותי שאנחנו בכלל שותפים לזה. Blush and highlighter stick around של מילוקה, bloom and glow, בוא נראה. זה סומק בצד אחד, והיילייט בצד השני. Let's try it. זה טבעי, זה חמוד, זה כן דביק כזה, אני לא יודעת אם זה בגלל מה שקורה מתחת, אבל כן אני אצטרך לפדר את הפנים. אבל זה חמוד, בואו נראה את ההיילייט. יואו, זה מה זה יפה. וואו, איזה גלו יפה, עדין עדין עדין, כמו שאני אוהבת. It's very very dewy. Very very dewy. אחלה מוצר. בקיצור, אני חושבת שזה פשוט כל כך מגיל, וכל כך לא מתאים, למי שרוצה להיות בפרונט. דיברתי על זה גם בפודקאסט שלי, יש לי פודקאסט באנגלית, במקרה ואתם לא יודעים, שאגב, הפודקאסט באנגלית, אני חייבת להגיד, אני ממש ממש נהנית לעשות את זה, וזה ממש מגניב עבורי, שיש לי מלא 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 אנשים שמקשיבים, באמת ממחוץ לארץ, שזה כל כך מגניב, אנשים רושמים לי כאילו הודעות בדיירקט, שהם מיפן, ומארצות הברית, ומשוויץ, כאילו קיבלתי מכל מיני מקומות בעולם, שהם מקשיבים לפודקאסט, והם ממש נהנים, וזה ממש מגניב. אני חושבת שאני הולכת גם להשתמש בשתי הצלליות האלה של מק ששלחו לי, מק בעצם אם אתם זוכרים יש להם סדרה של ליפסטיקים קוראים להם פאודר קיס והם הוציאו עוד מוצרים כמו פאודר קיס אז הם הוציאו ליקוויד ליפסטיק פאודר קיס וגם צלליות פאודר קיס סופט מאט אי שאדוס ולי יש שני גוונים devoted to chili ובסט אוף מי אז אני הולכת לשלב אותם וגם נראה לי נשתמש בפלטה הזו של רבולושן שיתוף פעולה עם סוף אנחנו נשתמש גם בצלליות כאן כי זה נראה ממש יפה אז בפודקאסט דיברתי על זה שאני יכולה להבין כי גם אני בתחילת הדרך העליתי סרטוני ביוטי ואנשים היו כל הזמן מעירים לי על כל מיני דברים והיו אומרים לי את מודל לחיקוי לאנשים אוי מגניב האריזה זה גם כזה velvety אני הולכת לנסות גם היום את המברשות האלה של רבולושן בעצם הם שלחו לי את התיק החמוד הזה עם כמה מברשות רושם ראשוני המברשות האלה של הפנים קודם כל הם לא כל כך איכותיים כי אפשר לראות את כל השערות פשוט יוצאות מהמקום וזה גם לא מספיק דחוס לי אבל אלה לעיניים נראות לי סבבה כאילו גם תראו זה לא חתוך פה טוב שזה קורה אבל מתוך שש מברשות שקיבלתי אם זה ככה בשלוש מהם זה כאילו אבל אני לוקחת את הגוון הזה best of me powder kiss soft matte eyeshadow ואנחנו בעצם נשים את זה כאן על כל האפף מאוד מאוד בעדינות לבסיס הצללית מאוד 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 כתיפתית ונעימה אבל כמו שאתם רואים גם לא הדבר הכי פיגמנטי אבל זה אחלה בסיס כדי שאני אוכל ממש בקלות לטשטש את שאר הצלליות אבל לא, אני צריכה את המברשות שלי. רגע, שנייה. אני לוקחת את devoted to chili, גם מאותה סדרה. וואו, אוקיי, יא, זה פיגמנטי. בעצם בפודקאסט שם דיברתי על זה שבתחילת הדרך אני התחלתי לעלות סרטונים על איפור. כאילו ככה הגעתי ליוטיוב. היום אני עושה הרבה יותר תכנים, אבל בהתחלה זה היה באמת רק איפור. ובהתחלה כשהייתי מראה דברים או אומרת דברים שהיו... לא הדברים הכי חינוכיים אפשר לומר, אבל בתור בן אדם בוגר, בת 26, בכל זאת, זה כאילו... לא יודע, זה כאילו לא חינוכי לנערות, אבל נגיד בן אדם בן 26 זה חלק מהחיים, אז כל פעם הייתי מקבלת תגובות של מאימהות שאמרו לי, זה לא טוב, זה לא חינוכי, הבת שלי צופה בך, אני לא רוצה שהיא תצפה בך, את לא חינוכית. וכאילו בהתחלה נורא התעצבנתי מזה, כי אמרתי, אני לא מבינה, מה רוצים ממני? כאילו, אני מעלה סרטונים על איפור, מה רוצים ממני עכשיו? כאילו, לא ביקשתי להיות מודל לחיקוי לאף אחד. וזה היה בתחילת הדרך. ואני חייבת להגיד שעם הזמן, ובעיקר כשהתחילו להיות לי מפגשים במציאות, באמיתי, והתחילו להגיע מלא נערות ולהצטלם ולהתחבק, והתחלתי לראות באמת את ההשפעה שיש לי על אנשים בפועל, אמרתי וואלה, אוקיי, גם אם לא רציתי ולא תכננתי שאני אהיה מודל לחיקוי לאף אחד בחיים שלי,
כנראה שזה משהו שקרה ואני חייבת לקחת אחריות. ומאותו רגע שכאילו הבנתי את זה, באמת אני משתדלת תמיד לקחת אחריות על מה אני עושה, על מה אני משדרת, על מה אני מחנכת. זה משהו שהיוטיוברים הגדולים האלה בארצות הברית לא ממש הפנימו, שהם ממש ממש מודל לחיקוי אמיתי לכל כך הרבה אנשים. ומה בעצם הם מלמדים את הקהל שלהם בזה שהם מדליקים מצלמה ומלכלכים אחד על השני? טוב, אני עוברת לפלטה, אני אקח קצת מזה, לא יודעת איך קוראים לו, כתוב על הנייר. אני שונאת שהם עושים את זה, שהם כותבים את זה על הנייר, כי מי באמת שומר את הנייר הזה? טירמיסו. הגיוני שנבחר צללית בשם טירמיסו, כי אני מאוד אוהבת טירמיסו. אז אנחנו נמשיך לטשטש כאן. ממש ממש נהניתי מהשימוש עם הצללית ההיא של מק. תראו, זה היה קל לטשטש וכיפי. כל הדברים האלה שהם עושים, שהם חושבים שהם יכולים באמת לעשות מה שהם רוצים ברשת, ואז להדליק מצלמה ופשוט להתנצל, אומייגאד, בעיניי זה כל כך אמריקאי. It's not classy. אני פעם דיברתי על זה, האמת, גם על איזה ריב שהיה בין שני יוטיוברים כאן בארץ. גם אמרתי שאני בתור חברה של שניהם ולא לוקחת צדדים, אני חושבת שזה פשוט לא המקום ששניהם דיברו על זה ברשת, ושאלו סרטונים על כמה שהם שונאים אחד את השני ועם הקבלות אחד של השני. זה מגיל אותי. זאת התנהגות שבאמת מגילה אותי, כי אני חושבת שבאמת יש כל כך הרבה ילדים בעיקר שעוקבים אחרי אנשים כאלה, זה מחנך אותם שאם אנחנו מרשים לעצמנו ללכלך אחד על השני באינטרנט, אז מה זה אומר לגבי מה שקורה בקבוצות וואטסאפ שלכם בכיתות? ואחר כך אותם אנשים באים וכאילו מדברים על בריונות ברשת ונגד אלימות ונגד חרמות. די, like, who are you kidding? אתם אלה שעושים בריונות ברשת, אתם אלה שמלכלכים אחד על השני, שאחר כך מראים סקרינשוטים של לכלוכים אחד על השני בוואטסאפ, אז מן הסתם אתם מחנכים את הקהל הצעיר שעוקב אחריכם שזה בסדר לעשות את זה. וזה לא בסדר לעשות את זה, ועוד יותר לא בחיים האמיתיים, ולא בשום מקום. אוי, רגע, מה אני אקח עכשיו? שנייה, שאני אתרגל. בא לי כזה ורוד, מה אתם אומרים? כזה, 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 כזה. הצלליות האלה מאוד מאוד פיגמנטיות, אבל כשעושים ככה, מלא יוצא מהמברשת. מוזר. זה גוון יפה. אני ממש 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 שונאת את הדרמה שיש ביוטיוב, כי אני חושבת שזה בגדול מה שהרס לנו את הפלטפורמה. זה הרג את האווירה הטובה, את ה-good vibes שהיו כאן. כשאני התחלתי בשנת 2012 עד 2015-16, השנים הטובות של היוטיוב אני קוראת להם, שבאמת אנשים פשוט באו, היו חלק מקהילה מסוימת ובאו בשביל תוכן איכותי ומעניין ומלמד ומבדר ושמח וחיובי. וזה נהיה מקום שכאילו האנשים שמחפשים את התוכן החיובי ושמח הזה אולי קצת נעלמו מהפלטפורמה, כי הם אומרים, טוב, יוטיוב נהיה מקום נורא רדוד שמתעסק רק באגו, שמתעסק רק בפרסום, עסקים בכסף, שיווק. אני אחת שאני חושבת שהקהל שלי באמת יודע את זה עליי. טוב, הגוון הזה מזעזע, אומייגאד, תראו מה זה עשה לי. ניקח קצת מהכתום הזה ואנחנו ננסה לטשטש. Okay, that looks better. אז באמת מי שכואב אחריי יודע שאני ממש ממש משתדלת לא ליפול למקומות האלה של לרדוף אחרי הפרסום וכל הדברים האלה, ואני פשוט מנסה להישאר נאמנה לעצמי ולתכנים שלי, גם אם זה בעל חשבון כמות מאוד גדולה של צפיות ודברים כאלה, כי יותר חשוב לי מכל דבר זה שתקשיבו, הכל מתחיל קצת לאבד פיגמנט, וזה קשה קצת לעבוד עם הצלליות האלה. בואו נמשיך. אתם רואים שכאילו נהיו לי כל מיני חורים? לא יודעת. הצבעים נורא יפים, אבל איכות הצלליות פה לא משהו. לי חשוב יותר מכל דבר שבסוף היום אני אוכל ללכת לישון עם תחושה של אוי, הפולאוט. they're not good. No, they're not good. They're not good.
תסתכלו מקרוב, זה כזה מאבד מהפיגמנט, מאבד מהעוצמה, קשה לטשטש אותם, למזג אותם יחד. בוא נגיד ככה, יש לזה פוטנציאל, אבל צריך לעבוד נורא קשה איתם, ואני, אין לי סבלנות לצלליות שאני צריכה לעבוד איתם נורא קשה, בוא נגיד את האמת. אז אנחנו נעשה לעצמנו חיים קלים. אתם רוצים לדעת איך עושים חיים קלים? לוקחים משהו, מנצנץ שימרי כזה עם האצבע, ופשוט הופכים את זה מעל הכל, וזה מכסה. בדרך כלל. בדרך כלל זה עובד. זה לא כזה עובד, כי הצללית לא פיגמנטית. אומייגאד, היא ממש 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 הפקתית, והיא לא טוב. מה זה קרסטינס שקורית כאן? אנחנו הולכים להגיד one big no לפלטה הזו. זה פשוט לא מה שרציתי היום. זה מבאס כי שאר המוצרים של Revolution מהקולקציה הזו שניסיתי ממש ממש אהבתי. וזה מבאס כי תראו, כשעושים סוואץ' באצבע, באמת זה נראה יפה. אבל זה לא מתפקד טוב כצללית. הכל נדבק לי לאצבע גם. על מה דיברנו? רגע, נעגל ריסים שנייה. וגם פה, הכל נפל לי על הפנים, ודווקא על ההיילייט הנורא יפה שהיה. אני הולכת לנסות היום מסקרה ששלחו לי חדשה, Bambi Eye False Lash של לוריאל. זה אמור לתת מראה של עיניים פתוחות כאלה. זה מברשת סיליקונית שאני מאוד אוהבת בדרך כלל. וואו, אוקיי. זה בדיוק בדיוק הסגנון של המאסקרות שאני אוהבת. זה באמת פותח את העין. יא, I like it. זה לא נפח, אבל זה מרים את הריסים ומפריד, אין גושים. איזה כיף! אתם יודעים, אני ממש ממש אוהבת את המאסקרות של לוריאל באופן כללי. לפידור, אולי ננסה את המברשת הזו של Revolution. היא כאילו שטוחה כזאת, היא נראית לי יכולה לעבוד טוב אולי עם פודרה. בוא נראה. ככה זה בעצם דוחס את הפודרה לתוך ה... נגבוביות, יאפ, וטוב. אני משתמשת בפודרה של Laura Mercier שלי, שאתם יודעים, I love it. בואו נגיד את האמת, עם כל הקורונה זה לא שאני הולכת לשום מקום. אני משתדלת באמת כמה שפחות לצאת. גם בשביל לא להידבק כמובן, אבל בעיקר בעיקר כי אני לא רוצה להיות במקום הנכון בזמן הלא נכון, ואז אני אצטרך להיכנס לבידוד. You know? כמה שפחות יוצאת מהבית, זה האמת. אני לוקחת ברונזר של מרק ג'ייקובס, זה האומגה ברונז בגוון טנטריק, הוא גוון מאוד מאוד מחמם. בוא נראה, עדיין רואים את הסומק? כן, מעט, הוא מאוד מאוד עדין. אבל זה לא פשוט לייצר סומק בסטיק, שגם מצד אחד קל לעבוד איתו ולטשטש אותו ולא כתמי, מצד שני עדיין עמיד, מצד שלישי לא מזיז את המייקאפ שם מתחת, זה לא פשוט, אני אומרת לכם חבר'ה. ולכן, אני עוד לא מצאתי הרבה סמקים בסטיק שאני אוהבת. יש טעו של קליניק שאני מתה עליו, שהוא נהדר. This is so good. לא בא לי קונטור היום, כאילו זה פשוט החימום הזה, זה עושה את הכל. על מה דיברנו? You know, the key is to stay focused. מה אתם חושבים על כל הדרמה? כל האיכסה פיכסה שיש ביוטיוב. בואו ננסה את המברשת הזו של Revolution עם האנסטסיה דיפ בראו אין מידיום בראון. אז כן, תרשמו לי בבקשה למטה בתגובות מה דעתכם? האם הדרמה המיותרת הזאת הרסה לנו את היוטיוב או הפך את זה למקום מעניין יותר? כי אני יודעת שיש הרבה אנשים שמאב שיש דרמה, הם כאילו עפים על הדרמה, זה עושה להם את זה, הם אוהבים את דרמה צ'אנלס, שאני לא, אני חושבת שדרמה צ'אנל זה כאילו ערוץ יוטיוב שנועד להוציא דברים שליליים. למה? למה אי אפשר להתמקד בדברים חיוביים? המטרה של, כאילו לפחות אצלי, כן, של יוטיוב, תמיד היה מקום כזה לשים את כל הבעיות שלנו מהחיים ומהיום יום בצד, ולבוא למקום וכאילו לקשקש על דברים שגורם לנו להרגיש טוב. קצת צחוקים וקצת איפור וקצת פן וקצת טיפים וכאילו, כאילו כיף כזה. וכל הדרמה צ'אנלס הם כאילו הופכים את הכל ביוטיוב לכל כך מעיק וכבד. ואם אתם שמים לב, כל היוטיוברים האלה הם כבר לא מייצרים תכני ביוטי פרופר כמו פעם. וכאילו כל הסרטוני דרמה מקבלים יותר צפיות, ואז זה מעודד אותם לייצר יותר דרמה. זה
זה הופך אותם ליותר מפורסמים. עכשיו בואו, האם המטרה שלכם בחיים זה להיות אנשים מפורסמים? או לייצר את התכנים שאתם אוהבים, כי תמיד מכרתם לנו שאתם אוהבים לייצר תכנים על ביוטי. ואני אומרת את זה על כולם, גם על תתי, שתמיד נורא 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 החזקתי ממנה אחת, like a classy lady, עם ראש על הכתפיים, שלא תיפול למקומות האלה. בואו, היא כאילו מאשימה פה את שיין וג'פרי, אבל אף אחד לא לחץ upload במקומך. את אפילו אמרת בעצמך ששיין הציע לבוא לעזור לך, ואמרת לא, את רוצה לעשות את זה לבד. אז עשית את זה לבד, אז כאילו, את לא יכולה עכשיו לבוא ולהאשים את כל העולם. כאילו, יש לך ראש על הכתפיים, והיא כן לקחה אחריות בסרטון שלה על זה שהיא עשתה. היא כן לקחה אחריות. אני מוטרפת על המאסקרה. אוקיי. מעריך בטירוף, מפריד, תראו זה יופי. I like it a lot. You are my new love. לשפתיים אנחנו נשים Powder Kiss Liquid Lip Color של MAC. יש אדום קלאסי, MAC Smash, ויש את הגוון הזה, A Little Tamed, שהוא נראה מובי כזה. בואו ננסה את הגוון הזה ונראה מה הוא אומר. זה Liquid Lipstick שמתקבע ועמיד. It's not non-transferable. זאת אומרת, אם אני שמה את המסכה על הפנים, אז זה, אם זה נוגע במסכה, זה יורד על המסכה. כל כך נעים על השפתיים, והפיגמנטים כל כך חזקים. רגע, אני לא יכולה לדבר אותך כדי. אני חולה על הגוון. מה שתמיד תמיד תמיד עקבי במק זה שהפיגמנטים במוצרי שפתיים תמיד מדהימים ובולטים ויפים וחזקים, ומי שאוהב ככה גוונים חזקים על השפתיים זה פשוט מושלם. A little tamed, oh my god, הגוון הזה מהמם, ואני מת שאם מה שעשיתי בעיניים זה זורם לי, ואני מרגישה שלא כל כך שמים לב שה... על העיניים זה התחיל להיות כזה פאצ'י ולא תפקד כמו שצריך, אבל הטוטל לוק מהמם. אם אנחנו נסכם, רגע, לא סיימתי, שכחתי שיש לי גם את זה של רבולושן לנסות, שהוא סופר מלוכלך, אומייגאד. Strobe Lighting, 3 Strobe Highlighter Palette. Let's try you. נגיד ניקח את המברשת הזו. טוב, המברשת הזו. הוא ניקח קצת מהוורוד. הכל פה מאוד ורוד היום, אז אנחנו ננסה קצת מהוורוד. אנחנו נראה... מה קורה כאן? כאילו נראה יותר הילייט לפני ההילייט. נו. רגע, בוא נשים קצת פה. רואים את זה? וואו, איזה מוזר. זה כאילו או שלא רואים את זה בכלל, או שזה נתפס על דברים, וזה נראה לא יפה. אומייגאד, משהו עזוי עם ההילייט הזה. I do not like that. בוא ניגע בך עם האצבעות. יבש. No, אני הולכת להגיד no על שני המוצרי revolution האלה היום. בפעם הקודמת שניסיתי מוצרים פשוט עפתי עליהם, איזה מוזר. What you gonna do? אני רוצה פשוט לסכם את הסרטון בזה ש... שמשהו פה מרוח. יו, יש פה קמת? זה קמת? יש לי קמת? זה תסביך חדש עם עצמי. תודה רבה. אני רוצה לסכם את הסרטון בזה שאני חושבת שהדרמה צריך להישאר מחוץ ליוטיוב. אני חושבת שאנשים שמוציאים את כל הלכלוך שלהם בחוץ, במצלמה, מול הקהל שלהם, לא רק שהם עושים משהו לא אתי ולא חינוכי ולא מוסרי בעיניי, הם גם באמת באמת יורקים לבאר שממנו כולנו שותים. הם הורסים לנו את הפלטפורמה, ולכן אני פשוט מעודדת אתכם שאם... יש מישהו שאתם חושבים שהוא עושה משהו שלא חינוכי, לא מקדם אידיאולוגיות שחשובות לכם, ערכים שחשובים לכם, שמשהו לא עובר לכם חלק בגרון, פשוט אל תעקבו אחרי האנשים האלה. בואו ננסה להתרחק קצת מה... זה קשה להגיד את זה. כשהיא כן מייצרת סרטונים על ביוטי, אני נורא נורא אוהבת אותם, אז האם עכשיו אני צריכה לא לעקוב אחריה בגלל כל השטות הזו? אני לא יודעת, אני קצת בהתלבטות עם עצמי, אבל מה שכן זה ממש ממש הוריד לי. לא רק ממנה, אלא גם מג'פרי, וגם מג'יימס, וגם משיין, וכאילו מכל החבורה, זה כבר די, אין לי כוח. תחזרו לייצר תכני ביוטי שאנחנו אוהבים, כדי שנהנה, ו... ידעת זה, אני חופרת עכשיו. תגידו לי למטה בתגובות, מה דעתכם על כל הדרמה המיותרת ביוטיוב, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys!